1, 2, 3, 4, אקשן. או יכול להיות שיהיה נבחות של סקאי, אבל כן, הוא באטרף. אבל זה מייק אמפטי. קצת מאוחר בלילה, לא נורא. אני כבר מתה לפתוח את זה. ובעצם זה משהו חדש כזה שאני עושה, או שאני הולכת לעשות. זה בעצם עושים את זה בכל מיני דרכים ככה מגניבות, ואני לא הולכת הפעם לרשום מה יש. זה אומר שבכתוביות יהיה קופסת הפתעה או מעטפת הפתעה. בעצם יש פה כמה דברים חמודים קטנים שקניתי, כרגע זה מה שקניתי, כל פעם יכול להיות משהו אחר. ואני אוציא, ואני לא אגיד לכם מה יש לי פה שקניתי, להראות לכם. זה היה וידאו שעשיתי, קצת סיימתי את טויז אר אס, עוד פעם. חיפשתי, חשבתי שיגיעו אולי דברים של סטאר וורז מהסרט החדש, כי בחול זה כבר יצא, ויש כל מיני מהדורות, אבל זה עוד לא הגיע. אבל זה וידאו מאוד נחמד. אני לא בטוחה שאני אשים אותו קשור לוידאו הזה, אבל רק שתדעו. לא צילמתי את הפירט האדום, באתי לצלם, לא צילמתי, ואמרתי שאני אעשה לכם הפתעה. אז אני עכשיו מכניסה יד, פה כמה שקיות, והולכת לראות, להוציא מה אני הולכת להוציא, מה אני הולכת להוציא. יש פה שתי סוגים, את האמת, שתי סוגים. לא יכלתי לקנות יותר כרגע, רציתי עוד קצת דברים, אבל לאט לאט, כרגע אנחנו בתקציב טיפה דל, אוקיי? כי בזמן האחרון בזבזתי הרבה, והחגים וכו' וכו'. anyway, זה לא חשוב, זה לא חשוב. טו-טו-טו-טו, מה אנחנו מוציאים? טראם! ייי! יש לנו פה אימוג'י. אוקיי, מזמן לא מצאתי אותם, אז מצאתי אותם, אמרתי שאני אקנה כמה, יש פה עוד הפתעות, אני לא אגיד לכם מה. אז בואו נראה מה יצא לנו. איזה אימוג'ים יש לי? יש לי כבר איזה שלושה אימוג'ים חמודים. בוא נראה, אני סקרנית. איך נפתח את זה אמרנו? אין איזה משהו? מספריים? לא, 3, 4 ו... מה יש? אני לא רואה. וואק וואק. מה זה? נראה לי אין לי את זה. אוי! לב! פשוט לב! איזה חמוד. פשוט לב, כן, חמוד, לא יותר מדי. אוקיי, לא ידעתי שאפשר לקבל לבבות. כבר לא זוכרת. הבנתי. אוקיי, כבר שכחתי מה האופציות פה. אורייט, אז קיבלנו לב. לא נפתח אותו. את האמת זה בדיוק מתאים, כי עכשיו חג, אז שיהיה לכולם חג שמח ושנה טובה. כמה פשוט, כמה יפה לפעמים. שיהיה לכולם בום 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 בום. שנה טובה וחג שמח, ואיפה מי שאתם תהיו, איפה שאתם נמצאים, תנסו לראות רק את הטוב, ללכת לכיוון הטוב, ולהיות הכי טוב שאתם יכולים בכל דבר. זהו, ושיהיה לכם אחלה שנה. אז זהו, יש לנו לב. נחמד מאוד. ייי. בואו נראה מה עוד אנחנו מוציאים פה. יש משהו שאני יודעת שאני כבר מתה לראות. בואו נראה. מוכנים. מה יש לי? מה יצא? ייי! מיניונים! אורייט. עוד שקית הפתעה של המיניונים. ייי! I'm excited. למרות שבא לי לשמור את זה לסוף. מה אתם אומרים? יאללה, לפתח. לא אכפת לי. מוכנים? למקומות. איקון. ייי! עכשיו, מה אני רוצה כבר אנחנו יודעים, נכון? או אחד מהערפדים שיש לי אחד, ואת השודד ים. אחי. מוכנים? 3-4. או משהו שאין לי, זה מאוד חשוב. 3-4. היי כן, אני לא רוצה לראות. התרגשות. בבקשה, זה משהו שאין לי, בבקשה. זה ערפד! יאי! סוף זה קורה, אני לא מאמינה. רגע, זה ערפד שיש לי? אוי, זה אותו ערפד. רגע, אנחנו מיד שווים. כן, אוף, איזה בסה. זה אותו ערפד. יש 3. הוא קצת יותר מבריק. אוי, לא נורא, איזה בסה, וואק. טוב, כמעט. מה, אין עוד ערפדים? מה קורה?
איפה כל הערפדים? הנה יש אותו ויש אותו, אבל יצא לי פעמיים אותו. טוב, יש לנו שתי ערפדים, לא נורא, עם לב. אוקיי, בואו נראה ממש בשקית ההפתעות. מוכנים, מוכנים, שקית הפתעות. מה יוצא לנו בגורל? עוד אימוג'י, ייי. אוי, רגע, ברח, ברח, בטעות יצא שתיים. לא הייתם אמורים לראות את זה. טוב, אתם כבר יכולים עוד לנחש, יש לי עוד אימוג'י כרגע. דווקא לא עוד מיניונס. רק שנייה, איפה? טוב, נכון. מוכנים? בואו נקווה, נקווה למשהו מגניב, אולי זה קאקי נחמד. אני מצחיק להגיד, זה קאקי נחמד, 3-4. וואו, זהב! אורייט! אפילו שיש שתי ערפדים זה שווה. וזהב! איזה מגניב, עוד לא יצא לי. איזה מגניב, איזה פתיחת קופסה, כמו שאומרים, הפתעה. רגע. זה לא יפתח לי. אורייט! יו, איזה מגניב, איזה יפה. בוא נראה איפה. אין פה זהב בתמונות. אורייט! זה ממש מיוחד. איזה יופי. איזה יופי, הנה. מקווה שיש פה אור, האור קצת בחושך כזה יותר. רגע, בוא נעשה קלוזאפ. 3-4. 3-4. ו, תסתדר. לא, לא מסתדר, סורי. מסתדר? אני קצת עם הראייה בזמן האחרון. היא קצת בוגדת בי הראייה שלי. אוקיי, איזה מגניב, איזה מגניב. מעולה, מעולה, מעולה. אוקיי, אז יש לנו, רגע, שאני פה, רגע, אולי יש עוד משהו, יכול להיות איזה הפתעה. לא רק הכרטיס הזה. רגע, אוי, יש בפנים עוד דברים. כמעט זרקתי את השקית, שכחתי. יש מדבקות, גם בזה? איזה מעבולית. אוקיי, גם פה יש, קעקועי. היום. אם אתם תדעו מה עבר עליי היום, אתם תבינו שזה נורמלי לחלוטין. אז יש לנו את הקעקועים האלו, ויש לנו בפנים הפתעות, שכמעט זרקתי את השקיות. רגע, או, יש פה עוד. באמת, מה קורה לי היום? היום שכחתי את התיק. שכחתי דברים, אתם לא מבינים איזה יום. הלכתי לאוטו, בכלל שכחתי ששכניתי בצד השני. כל מיני דברים שוגעים כאלה. אוקיי. בואו נראה, יש לנו את סמיילי בוכה, ויש לנו קאקי, וטיל, ואופניים, לא יודעת מה זה קשור, וכתר, וכזה זוהר. אורייט, בואו נראה מה עוד יצא. משקולות. פוטבול או רוקבי, סיני, מנפנף, אימוג'י סיני, וקופסה. אוקיי, כמעט שכחנו לגמרי שיש לנו את כל העסק הזה. איזה מצחיקולית. מעולה. ומה נשאר לנו כבר? אתם הצצתם, אני ראיתי שהצצתם. עוד אימוג'י, זהו, נגמרה קופסת ההפתעות. אם אהבתם את הסטייל הזה שאתם לא יודעים מה אני עושה, קצת ככה בכל זאת שונה. זה קצת בעיה כי אני לא רושמת את זה, כי אז קשה יותר יהיה למצוא את זה, אבל מי שמכיר אותי יכול ליהנות מזה. יכול להיות שבעתיד אני אשנה את השם, אבל כרגע, אם אהבתם את הרעיון הזה שאתם לא יודעים מה אני עושה, וכל פעם יהיה הפתעות אחרות, תגידו לי, אוקיי, thumbs up, עשו לי ככה לייק, תמיד נחמד. ואני מקווה שאהבתם את הוידאו של הדינוזאור האחרון ששמתי, איך עושים תלת ממד ואת העת. העת בקרוב מאוד, אני אשים עוד סרטונים על העת. אני פשוט קצת התאמנתי עליה, ואני אסביר הכל בהמשך. מוכנים? לא יצא לי קאקי. יש! עם הלב! יש! אין לי אותו, אין לי אותו, יש לי סמיילי רגיל. אומרת, אני אראה לכם את מה יצא לי פעם שעברה, או שאתם כבר מכירים. יו, איזה יופי, איזה יופי. רציתי נורא עם הלבבות. איזה חמוד. אומנם לא יצא לי קאקי, למרות שאפשר למשש, אני מיששתי שם, לא הייתי סגורה על משהו. אבל גם זה טוב, גם זה מאוד חמוד. מאוד רציתי כזה. אין, אני התאהבתי באימוג'ים האלה, זה אובססיה. יש לי כזה באוטו אחד. עשיתי
מהחומר הזה, לא יודעת אם אני אראה לכם, רק שנייה. דרך אגב, זה פרסום קטן של עצמי, מי שרוצה לסדנאות, חוגים, ימי הולדת, אירועים, כל דבר, להתקשר, זה הטלפון שלי, תתקשרו לא סתם, מאוד חשוב לי שתתקשרו בשביל משהו שהוא באמת לאיזו פעילות, כי אם כולכם תתקשרו אליי סתם, זה יהיה לי פשוט מטורף. anyway, אז זה עשיתי כזה מהחומר הזה, מהעת, אני יודע להראה לכם עוד דברים, אבל ככה לקטע. אז אתם רואים, עשיתי עם הלב, ייי! רגע, צריך להיות הפוך לצד שלכם. ייי! איזה חמוד. אוקיי, זהו, נגמרו הפתעות. טוב, אז יש לנו עוד קאקי, עוד הליקופטר, לא הבנתי, עוד מטריה. נו, קריקט, עוד יפני, אותו יפני, וזהו. אתם יודעים, בעבר הייתי עושה כל מיני הגרלות וכל מיני דברים ושולחת, כמו את הכדורגל ועוד כל מיני דברים בעבר. אני מאמינה שאני אעשה את זה בקרוב. ככה נעשה איזה, יש לי עוד מעט, בוא נראה. בדרך כלל עושים שמגיעים לי איזה מספר מאוד גדול. למרות שעברתי את ה-500 והייתי צריכה לעשות 5,000 חברים, לעשות איזה משהו מגניב ולשלוח לאיזה מישהו שחבר. אז אנחנו נעשה את זה ב-5,500. סבבה? ברגע שלי 5,500 followers, עוקבים, אני אעשה משהו מטורף שאני שולחת להם. סבבה? למישהו אני אעשה הגרלה בין כולם, ואני שולחת משהו מטורף מטורף. מלא הפתעות. תיבת הפתעות. מגניב? אז זהו. אנחנו כמעט שם. כמעט שם. אוקיי? אז זהו, זה כל המדבקות והדברים הנחמדים. נשמור את זה כמובן. לא זוכרת איפה שמתי את הקודמים שלי. נשמור באיזושהי שקית שלא הרסתי לגמרי. זהו, אז מה הקמתי? מקווה שאהבתם את הרעיון. יצא לי היום למרפד, רציתי הרפד אחר. יצא לנו לב, שזה מאוד חשוב היום, הכל באהבה, וזהב, ואימוג'י לב, יותר מזה, סמיילי עם לב ממש. זהו, איזה כיף. ואני, מה הקמתי? נשיקות לכולם, אוהבת אתכם, תודה לכולם, שיהיה לנו עוד שנים כיפיות ביחד. אני יודעת שהרבה חלק גודלים, ומשתנה, ואוהבים דברים שונים, ו... דברים, אני יודעת שהרבה מבקשים כל מיני דברים שאני פחות עושה ורוצה לעשות דברים חדשים. אני מבינה את הכל. אני משתדלת, באמת שאני משתדלת. ביי!